לצערנו, ישראל היא אחת המדינות הפחות אהודות בעולם, ויש שאומרים שלהסברה יש חלק לא קטן בזה. פה, במרכז פרס לשלום, החליטו להכשיר שגרירים ודיפלומטים צעירים בשביל שבעתיד נראה קצת יותר טוב ואולי גם נובן יותר טוב בעולם. אני מקווה שכולכם באמת קיבלתם משהו, אבל באמת להיות שגרירים של העתיד, אתם באמת העתיד, גם בעיניי. אני חושבת שאתם קבוצה מאוד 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 איכותית, ואתם צריכים לייצג את בני הנוער בכל העולם. אז מה בעצם המטרה של הפרויקט הזה? בכל הפרויקטים של מרכז פרס לשלום, המטרה היא המפגש בתור התחלה. ומצד שני, אנחנו נותנים להם גם כלים של מנהיגות ודיפלומטיה. יש לנו תלמידים שהם מוסלמים, יש תלמידים שהם נוצרים, יש תלמידים שהם עולים חדשים, יש לנו תלמידים שהם יהודים. אז אנחנו נותנים להם כל מיני כלים שיעזרו להם להיות השגריר המושלם. בתור התחלה צריכים להיות שגרירים של האדם שהם, של הזהות שלהם. מה היתרון בעצם בלשלב בקבוצה אחת את שלושת הדתות, מוסלמים, נוצרים ויהודים? לפי דעתי היתרון בזה זה שכל אחד מביא את הדעה שלו לשולחן, וכך אפילו בן אדם מאוד אידיאולוגי שבשום פנים ואופן לא היה משנה את הדעה, הוא יקשיב ללפחות עוד 20 דעות, הוא יוציא מזה את המסקנה ולא יישאר עם הדעה הקדומה שהוא כבר המציא לעצמו לפני שהוא פגש אנשים אחרים. מה אמרת על פוטנציאל? מה לחשת לי עכשיו באוזן? שלכל אחד יש את הפוטנציאל החבוי שבתוכו, ואנחנו צריכים לממש אותו. הפרויקט שאתם נמצאים פה של שגרירים צעירים הוא לא כל כך שגרתי, לא כל בן נוער היה בא אליו. מה משותף לכולכם שאתם נמצאים בו? הדבר המשותף שיש לכולנו זה שכולנו חיים במדינה שאנחנו רוצים שיהיה בה שלום ואהבה בין הערבים והיהודים, ואנחנו מקווים שאנחנו נצליח עם הרבה תקווה להשיג את זה. אנחנו פתוחים מספיק כדי לפגוש בן אדם אחר ולא לשפוט אותו, פשוט לשמוע מה יש לו להגיד ולפי זה להחליט ולקבל אותו. ערב טוב. בתור מישהו שמשתתף בפרויקט הזה, אני רוצה להודות לך שהקמת את המרכז הזה, ואני חושב שהפרויקט הזה עזר לי מאוד בחיי היומיום שלי. אני לא חלמתי אפילו לדבר מול קהל, אפילו מולך, שזה דבר עצום. אתם צריכים להיות שגרירים של העתיד. לשים את הדגש על העתיד בעיקר. צריך לדמיין, לחלום, ושכל אדם יהיה לא רק שווה בזכויות, אלא גם שווה בזכותו להיות שונה. למה הקמת מרכז פרס לשלום? יפו, עיר מעורבת. אנחנו בחרנו בדיוק בקו החוצה בין החלק הערבי לחלק היהודי. ליצור מקום שבו אפשר להיפגש, להידבר, וליצור גם חדשנות. לא אנחנו נעשה מרכז, שיראה לכולם צעירים, מבוגרים, שאפשר אחרת. ומאז אנחנו עוסקים בשני הדברים האלה, בהשכנת שלום, לא על ידי ממשלות, על ידי אנשים. מה זה בעיניך שלום במובן העמוק והרחב, מעבר ככה לחתימה על הדף? זה לחיות בשלום. עכשיו מתעוררת בבוקר, אין סכינים, אין סכנות. זה גם קרבך, לא? למשל, מה זה אהבה? זה לא רווח. במקום לשנוא לאהוב, זה רווח או לא? אני רוצה לשאול אתכם איך הקהילה שלכם, הקהילה הערבית, מגיבה כשהם שומעים שאתם אמורים לייצג בעתיד את ישראל בעולם. הם נהנים לשמוע את זה. הם יודעים שאני מתפצחת ולא נשארת באותו מקום ש... מלמדים רק דבר אחד, וזהו, נתקעים שם, לא, אני ממשיכה הלאה. את רואה עולם, את שומעת את הדעות. כן, אני רואה יותר דברים ממה שהבוגרים אצלי בסביבה לא רואים. המשפחה שלי מאוד תמכה בזה שאני נכנס לפרויקט הזה, הם תמכו בי מאוד והם חשבו שזה עלול, שזה הולך לשפר את האישיות שבי. שמחה רב השנים בדיפלומטיה, מה הטיפ הכי טוב שאתה יכול לתת לחבר'ה האלה שהולכים לייצג אותנו בעתיד, את המדינה הזאת? להיפרד מהעבר. מהעבר, מהדעות הקדומות, מהסנאות, מהפחד לחדש, ולהפליק לעולם חדש טוב יותר. בתקופה כמו היום שיש יותר מתיחות, שיש פיגועים, שיש דקירות לפעמים, זה לא יותר קשה לכם כיהודים וערבים לעשות ביחד הסברה ישראלית? אחד הקריטריונים שלפיהם בחרו אותנו זה שאנחנו פתוחים מספיק
לקבל את האחר, ואנחנו לא ניתן ישר את דעתנו על הצד השני, אלא על המקרה. לדעתי יש מלא דברים חיובים בהסברה בישראל, שאנחנו בעצם חיים שלוש דתות, חיים במדינה אחת, שזה גם הישג בפני עצמו, ולדעתי אם אנחנו נשים בצד את מה שהיה בעבר, אנחנו נוכל לחיות ביושר. בעזרת העבר נוכל לשנות את העתיד ולתקן אותו. כאילו, נסתכל על הטעויות שעשינו, ובעזרתם... נו, אנחנו נלמד לא לעשות אותם עוד פעם. הדבר הכי גדול שאני רוצה להגיד לכם זה משהו כזה. בכל אחד מכם יש כוחות גנוזים, הרבה יותר ממה שאתם חושבים. ואני אומר לכם, תתרכזו כל אחד בעצמו. ואז תגלו שכל אחד מכם יכול להיות גדול כגודל הנושא שבו אתם משרתים, במקום להיות קטן, כמו הדבר הכי קטן בעולם. מהו הדבר הכי קטן בעולם? האגו. תשרתו דבר גדול מכם, ואז אתם כולכם תהיו גם גדולים. מה אתם חושבים שצריך לקרות בשביל שהתדמית של ישראל בעולם תשתפר? במילה אחת, שלום. ובעיקר לא לבוא עם דעות קדומות. טוב, תודה רבה, נהניתי אתכם נורא. ונראה לי שאם ההסברה של ישראל תהיה בחבר'ה הצעירים האלה, אז יכול להיות שהעולם יקבל אותנו בקצת יותר הבנה, וקצת יותר שלום. תחת לבך ותן לזה להיכנס, ואז אולי הכל יסתדר. זה לא סיפור של מי שאולי